במקביל למה שקרה אתמול במצרים, אנחנו כמובן שולחים תנחומים לממשלה המצרית ומגבים את צה"ל שתפקידו לדאוג לזה שזה לא יגלוש לתוך שטח ישראל. פה קורה אותו דבר. זה מה שאנחנו נהגנו לכנות סוריה. אין יותר מדינה כזאת סוריה, אנחנו עדיין ממשיכים להגיד את זה מתוך הרגל. פה יש את ג'בת אל-נוסיירה קרוב אלינו, שם יש את המורדים החילונים או הלאומנים, תקראו לזה, מאחורה דאעש דוחפת לכיוון הגבול שלנו. ואם מדינת ישראל וצהל לא יעמדו פה מוכנים כל הזמן, הדבר הזה יזלוג לכיווננו. זה התפקיד עכשיו, לדאוג לזה שלא יהיה לנו דאעש בצפון ודאעש בדרום. ושם יש, בצפון יש גם את חיזבאללה, למי שחסר לו עוד מאומות. מדינת ישראל צריכה לעמוד ולהגיד, לא יזלוג לשטחנו שום טרור. אנחנו נעמוד על זה, אנחנו נשגיח על זה, יש פה מערך לוחם שזה תפקידו, הטרור לא יכול לזלוג לתוך מדינת ישראל.